אני אגיד כמה מילים אולי על איך התחלנו את היום הזה ואיך הגענו לזה. זה התחיל בזה שהספר שלי תורגם לעברית והיה אמור לצאת לאור עכשיו, ואז חשבתי, צריך גם לעשות כנס על הנושא. במקרה או שלא במקרה, ארנון ואני עסוקים באותו זמן בעריכה של ספר חדש שעומד לצאת באנגלית, בהוצאת רוטלג', אני מניח, בעוד שנה, ובספר הזה, הספר שלי עוסק בפורומים של אינטרנט, בקבוצות של פורומים של אינטרנט. הספר שלנו יעסוק כבר בהתפתחות היותר מתקדמת, שזה טיפול אונליין באמצעים טכנולוגיים יותר מתקדמים, כמו דרך וידאו או טיפול קבוצתי אונליין. בספר יש שערים על טיפול אינדיבידואלי, טיפול קבוצתי, טיפול משפחתי זוגי וגם ייעוץ ארגוני. ואנחנו פשוט הזמנו כמה מהכותבים בספר כדי להיות איתנו כאן בהרצאות ולתת את החלקים שלהם. כותבים ישראלים, יש לנו גם כותבים מחול, רובם הם מחול, אבל יש גם כמה ישראלים שהם הגיעו לכאן היום. אז ככה התחיל בעצם יום העיון, ואני מקווה שתהנו מהרעיונות שלנו, שאנחנו חושבים שהם חדשים ומעניינים. תנו לי, אני אעבור למצגת שלי. נתחיל בשיר, שיר שכתבה דוקטור רוני פרישוף, שהיא פסיכולוגית קלינית. טיפול בסקייפ. רק קו השולחן יודע שמתחת לפירוש יד מלטפת רגל יחפה. יפה ומאוד מאוד מתמצת. אוקיי, אני פסיכולוג קליני, מטפל קבוצתי, אנליטיקאי קבוצתי, בישראל זה Group Analysis וגם באירופה, בארצות הברית זה Certified Group Psychotherapy. אני מורשה לפסיכולוגיה גם בישראל וגם בקליפורניה. אני מתגורר בקליפורניה ב-12 שנים האחרונות. אני ישראלי, כל פעם ששואלים אותי מתי תהיה אמריקאי, אני אומר אף פעם לא. אבל זה כבר נושא אחר. איך אני מחובר לאינטרנט? קודם כל, כמו שארנון אמר, בעברי האפל אני מהנדס אלקטרוניקה, ולכן גם כאשר עברתי לפסיכולוגיה, אז יותר בקלות אני מקבל את הטכנולוגיה מאשר רוב הפסיכולוגים. בערך בשנת 1995, ארנון ואני התחלנו להיות מחוברים למה שאז היה, או אפילו לפני, מה שהיה אז נקרא ביטנט, שזה היה רשת האינטרנט האוניברסיטאית, האקדמית, לפני שזה עבר לאינטרנט. כאשר זה עבר לאינטרנט, איכשהו התחברנו, ארנון הזמין אותי להקים פורום באיזושהי רשת בינלאומית שהוקמה של קבוצות פורומים, כמו היום זה גוגל גרופ, ליסטסרב, יהו גרופ, בקבוצות שמתקשרות דרך טקסט. ארנון היה אחראי על הנושא של פידבק. אני ניהלתי את הפורום הבינלאומי לטיפול קבוצתי, ששלחתי הודעות לאנשים בעולם, ובתוך חודשים מועטים הצטרפו כ-400 איש מרחבי העולם, כולם אנשי טיפול קבוצתי, חלקם כותבי הספרים, סקוט רוטן, עם אנשים כאן מהטיפול הקבוצתי, שכתב את רוטן וסטון, ועד היום הפורום הזה קיים כבר 20 ומשהו שנה, ועל סמך הפורום הזה, אגב, כתבתי את הספר על פורומי אינטרנט, משום שמהר מאוד גיליתי שמשהו שקורה בפורום מאוד מזכיר לי משהו שקורה אצלי בקבוצות קטנות. אני אדבר על זה אחר כך כדי שנבין מה קורה בתהליכים בקבוצות אינטרנט. יש לי גם חיבור אישי לנושא של אינטרנט, קשרים וירטואליים הרי זה לא קשרים ממשיים, אבל אני את אשתי האמריקאית בעצם הקשר העמיק דרך האינטרנט. נפגשנו בכנס, התחלנו להתכתב, ובעצם במשך שנים הייתי במה שנקרא distance, מרחק, כן, קשר מרחוק, עד שעברתי לארצות הברית וניסינו שם. אז כך שאם תשאלו אותי אם אני מאמין בקשרים וירטואליים, נו. בנוסף, אני, במובנים מסוימים, אני נחשב, תסלחו לי על לא כל כך צניעות, אני נחשב לסוג של חלוץ בנושא של שימוש באינטרנט בנושאים מקצועיים. הדבר הבא שעשיתי זה הקמתי תוכנית דוקטורט
תחת החסות של ה-Professional School of Psychology בסקרמנטו, תוכנית שעושה שילוב של למידה מרחוק, distance learning, ושל מפגשים פנים אל פנים. נמצאים כאן לפחות שלושה סטודנטים מהתוכנית, שאני שמח מאוד שהם הגיעו, ואחת מהם אפילו היא אחת המרצות בערב הזה. והחוויה של הדוקטורט היא חוויה של, אולי זה מרחוק, אבל זה מאוד מקרוב. כמובן שאין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני חושב שרוב הסטודנטים זה מה שהם אומרים, שהצלחנו ליצור משהו שלמרות שיש הרבה מאוד אונליין, הרבה מהקורסים ניתנים אונליין, הרבה מההנחיה ניתנת אונליין, בכל זאת יש חוויה של מקרוב. בשלב הבא התחלתי לשאול את עצמי, אוקיי, האם באמת זה ישים והאם ניתן לעשות קבוצות או טיפול קבוצתי אונליין? תזכרו שאני איש טיפול. טיפולים אינדיבידואליים עשיתי בסקייפ מרגע שעברתי מישראל לארצות הברית, נשארו לי מטופלים שרצו להמשיך, במשך שנים המשכתי. על הטיפול האינדיבידואלי אחרים ידברו. מה שאין בכלל כמעט בספרות זה על טיפול קבוצתי. מכיוון שאני איש טיפול קבוצתי, אני רוצה לספר לכם על הנושא הזה. יותר מזה, כל הגישה שלי והתיאוריות שלי וההבנה על מה קורה אונליין מאוד מושפעת מהעובדה שאני מטפל קבוצתי, ואתם מיד תראו את זה. אבל מישהו כאן עשה קבוצות אונליין? גילי בטח עשתה. כן, גילי אחת המרצות והיא גם אחרים. טיפול זוגי זה קבוצה קטנה, טיפול משפחתי זה כבר קבוצה. אוקיי, יש כאן אנשים שהתנסו. אתמול בשלוש לפנות בוקר, זה היום בשלוש לפנות בוקר, ישבתי עם קבוצה, למה שלוש לפנות בוקר? כי בקליפורניה הזמנו אצלי 17:00, בסין הזמנו אצלם 7:00, אבל כשאני מגיע לישראל, זה אצלי 3:00. עשיתי את הקבוצה הדינמית השבועית שאני עושה עם קבוצה של 10 סינים, למעשה סיניות, שהן נמצאות בסין, בייג'ין, שנגחאי ועוד מקומות, ואני נמצא כרגע בישראל, אבל בדרך כלל בקליפורניה, ויש לי מתרגמת, אוקיי? ואנחנו עושים קבוצה דינמית אונליין. ותשאלו, איך זה יכול להיות, איך זה עובד, צריך להתגבר על הבעיה של תרבות אחרת, סינית וישראלית אמריקאית, הבעיה של המדיה, העובדה שזה דרך מסך, הבעיה של שפה, יש לי מתרגמת, אוקיי? טכנית אגב, יש לי את האוזנייה באוזן, היא מדברת דרך האייפון, אז היא לוחשת לי באוזן בזמן שהם מדברים, והיא עושה מיוט כדי שהם לא ישמעו אותה, רק אני, וכשאני מדבר כולם שומעים אותי והיא מתרגמת אחריי. איך זה עובד? איך יכול להיות שזה עובד? הנה דוגמה, מישהי אומרת סינית, אני במשפחה שלי לא יכולה לבכות, אח שלי נפצע בתאונת דרכים, הוא משותק, ההורים שלי מאז נגמרו, הם רק מתמקדים בו, הם לא שמים לב לשום דבר, אני לא יכולה להעמיס עליהם, והיא מתחילה לבכות ולבכות ולבכות, ואומרת, רק פה אני יכולה לבכות. זו המשפחה היחידה שאני יכולה לבכות. זו סצנה קלאסית מטיפול קבוצתי. אנשים נוגעים ברגשות מאוד חזקים, אבל אונליין? וסינים? הסינים בוכים בדמעות מלוכסנות. אז זו דוגמה, וזו לא הקבוצה היחידה שאני עושה אונליין, עשיתי כבר קבוצות עם ישראלים, עם סינגפורים ועם אמריקאים. היום יש לי קבוצה אונליין שבועית עם סינים וקבוצה אונליין שבועית עם אמריקאים. שאלה טובה, אני אראה אחר כך איך זה נעשה, תוכלי לראות, אבל בעיקרון אנחנו משתמשים באפליקציה שנקראת זום, שבה כל אחד יושב בביתו מול המחשב שלו ובווידאו, וכולם רואים, וגם אני יושב בווידאו, ורואים את כולם על המסך. זה כמו וידאו קונפרנס. אוקיי? אני אראה אחר כך תמונה שזה יהיה ברור איך זה נראה. לא במעגל, שזה אחד הנושאים שתכף נדבר עליו. אוקיי? עכשיו, כאשר אנחנו עוברים מהספה למסך, שזה השם של הספר שאנחנו נכתוב, From the Couch to the Screen, הספר שאנחנו בתוך העריכה שלו, אגב, בספר הזה מה שעשינו, ואני מאוד אוהב את מה שעשינו, ארנון עם הרעיונות היצירתיים שלו,
בנוסף לזה שהזמנו אנשים לכתוב על הנושאים שמעניינים אותנו, בכל אחד מהתחומים שדיברתי, גם ראיינו אנשים מרכזיים בתחום שלהם לספר. אוקיי? אנחנו נראה כאן קטעים קצרים מאוד מרעיונות עם אנשים מרכזיים. השאלה של המעבר מהספה למעגל, מהספה למסך, העלתה אצלי את ההקבלה של המסך, של הספה למעגל. שוב, מאחר ואני איש קבוצות. והנה קטע שכתבה רג'ין שולץ מגרמניה, באחד הספרים האחרים שאני ערכתי על social unconscious. Like Freud, Fuchs הוא הממציא של ה-group analytic approach, הגישה של אנליזה קבוצתית. יש כאן בארץ מכון לאנליזה קבוצתית, מרית יושבת ראש המכון הגיעה אלינו לכאן, מומלץ. Like Freud, Fuchs' innovation was first a methodological one. He changed the setting from the couch to the circle, from the rule of the free association to that of free discussion. מה הרעיון? הרעיון שכאילו עשינו שינוי טכנולוגי, ממש כמו שכשאנחנו עוברים מהספה אל המסך. אבל השינוי הטכנולוגי הזה ראשית יצריך שינוי בסטינג, והסטינג בטיפול, בוודאי בטיפול פסיכואנליטי, אבל לא רק, הוא דבר מהותי. נכתבו עליו טילים על טילים של מאמרים ושל ספרים, ואין שום אפשרות להתעלם מזה שברגע שאנחנו משנים את הסטינג,